בתנאים קצת שונים בגלל הקורונה במירון. כמובן נדבר על כל העניינים הפוליטיים, העניינים המשפטיים וגם ענייני היום. יהיה איתנו גם הפרשן הצבאי. אנחנו רוצים אבל לפתוח בדיווח קשה הערב על תאונת הדרכים שהתרחשה בירושלים. שלום, זקי אלר, דובר מדה. איתנו? עוד מעט יהיה איתנו. כן? טוב. הלל ביטון רוזן, ערב טוב. אהלן, הלל. מה נשמע? ערב טוב, מה שלומך? הלל. כן. סליחה. תן לנו דיווח ככה פוליטי, הדברים הבוערים, אנחנו יומיים לפני הרכבת ממשלה, 3 ימים לפני הרכבת ממשלה. כן, אז באמת בצערי יום חמישי אמורה סוף סוף להיות מושבעת ממשלה חדשה במדינת ישראל, אחרי שנה ארוכה שציפו לה וחיכו לה. אז באמת כרגע השאלה מסתמנת זה האם בסופו של יום מפלגת ימינה שלחה יד ביד עם ראש הממשלה נתניהו בשנה האחרונה בגוש הימין כשותפה בכירה, שר הביטחון שלה עדיין זה נפתלי בנט, האם היא בסופו של דבר תיכנס או שמה תבחר באמת ללכת לאופוזיציה כמו שבחירי היום מצהירים בריש גלי, החלטנו ללכת לאופוזיציה. מקורבים במפלגת הליכוד ובכירים מאוד במפלגת הליכוד, שוחחנו איתם ב-24 שעות האחרונות, טוענים שבעצם בנט שוב פעם יורה בנגמש, זאת לא פעם ראשונה שהוא עושה את הדבר הזה, ויותר מזה הם גם אומרים לנו שלא ישכח שלפני שנה במועד א' הוא היה מחוץ לכנסת. אם לא היה לנו את מועד ב' וג', כנראה שהוא והילד שקד היום היו אנשי עסקים, זה באמת אותו בכיר מאוד בליכוד אומר. יש איזושהי תחושה שיש איזושהי חוסר התאמה בין מה שמפלגת ימינה קיבלה, שזה 6 מנדטים, לבין הדרישה שלהם בפועל. בעצם ראש הממשלה נותן להם גם את תיק הבריאות שהפך להיות נחשק בתקופה האחרונה, וגם את תפוצות וירושלים לבנט ושקד. אנחנו נעסוק בכל ההיבטים, יש גם דברים שבנט, השר בנט מתבטא היום, דברים מאוד מעניינים, אנחנו נעסוק בזה בהמשך. אנחנו רוצים לעבור לדבר עם זקי אלר, שלום, דובר מדה. שלום וברכה. תן לנו בבקשה עדכון שלך על התאונה הקשה בירושלים היום. כן, היום בשעות הצהריים, סמוך לשעה 13:30, קיבלנו במגן דוד אדום קריאות על תאונת דרכים קשה, על אישה וילד קטן שנפגעו מרכב ברחוב הרב קוליק בירושלים. החופשים והפרמדיקים שלנו הגיעו למקום, הם הבחינו בילד כבן 6 שהוא שוכב, ובסמוך אליו, ככל הנראה, הייתה סבתו כבת 60, שגם היא הייתה נפגעה והייתה על הכביש. הם העניקו להם טיפול רפואי מציל חיים. הילד היה מחוסר הכרה עם פגיעה רב מערכתית קשה. הם העניקו לו טיפול רפואי ופינו אותו תוך פעולות החייאה לבית החולים דסה בעין כרם, שהוא במצב קריטי. והסבתא כבת 60 פונתה במצב בינוני כשהיא סובלת מחבלות בגפיים והכרה, וגם היא פונתה לבית החולים הדסה עין כרם. תאונה קשה, קשה מאוד. אנחנו יכולים לקבל עדכון לגבי מצבם כרגע? אנחנו לא יודעים כרגע מה מצבם. הילד היה במצב מאוד מאוד קשה, והסבתא במצב בינוני. זקי אלר, דובר מדה, תודה רבה שהיית איתנו, ונקווה באמת לבשורות טובות. אמן, תודה רבה. ערב טוב. כן, אנחנו מיד נחזור גם לענייני קורונה, אבל אני רוצה לגעת איתך בעוד סוגיה. אנחנו רואים דיווח של יהודה שלזינגר, עיתונאי ישראל היום, שכחול לבן כחול הנראה יוותרו על תיק הבריאות. כן, אז באמת בהמשך המהדורה אנחנו ככה נפרוט את כלל התיקים המסתמנים לפחות על פי שעה זו, אבל עם ספוילר קטן להמשך אפשר באמת להגיד שאם בסופו של דבר כחול לבן ירדו מתיק הבריאות, זה בעצם חוסם את האופציה שיהיה איזשהו סחר מחר סביב התיק הזה, שבמסגרתו הייתה איזושהי אפשרות שבסופו של יום יולי אלדשטיין כן יחזור לכס יושב ראש הכנסת, ככל הנראה זה סולל דרכו לתיק הבריאות בממשלה הבאה, אבל כן... יולי אדלשטיין? אני תיק הבריאות? חושב שכן. כלומר, זה לא משאיר איזשהו פתח לבנט.
זה כן משאיר פתח לבנט, כי באמת אנחנו נרחיב על זה בהמשך, התמונה היא מאוד מאוד מורכבת. בסופו של דבר יש איזשהם מספר גורמים שתלויים אחד בשני, אם מישהו יהיה שגריר ישראל באום, אז בעצם משנה את התמונה לצורה כזאת, אם ימינה תיכנס, כן או לא, משנה את התמונה בצורה אחרת, אבל ראש הממשלה, שועל פוליטי ותיק, החליט באמת להשביע 36 שרים במקום 60, שזה באמת נותן איזשהו מרווח תמרון, באמת מספר C יש לציין גם את הדברים הפחות טובים של תיקים בממשלה הבאה. בסופו של דבר, זאת כרגע התמונה המסתמנת, שיולי אלדשטיין במידה וימינה לא תיכנס לממשלה הבאה כפי שהם מציינים, הוא כנראה יהיה שר הבריאות הבא. טוב, אנחנו נרחיב על זה, אתה יודע, באמת אם זה משחק פוליטי, אם זה מסע ומתן, הם יכולים גם להיכנס שבוע שבועים לאחר הרכבת הממשלה, אנחנו נרחיב על זה. יוסי פוקס, עובדי יוסי פוקס, שלום. לא. מה נשמע? ברוך השם, ל"ג בעומר שמח. כן, כן. אנחנו רוצים, שיהיה שמח. אנחנו שומעים הערב הודעה של הפרקליטות, דברים שמתייחסים לפרסום של אלה חסון. אני חושבת קצת, מרגיש לי כמו ראש בראש, משהו מאוד ממוקד. הלחץ גדול מאוד שם, זה ברור, זה פלפולי פלפולים של מה מותר היה או אסור היה באותה הזנת סתר נטענת, שכבר קיבלנו פרשנות שזה לא נכון, ולמפרע אפשר להכשיר גם הזנת סתר בעבירה שהיא לא פשע. אבל מה שעובר בין השיטים בשתי ההודעות של הפרקליטות, בעצם אין הכחשה לתמליל הזה, לשיחה בין מנדלבליט לאשכנזי, ולתוכן השיחה. והדבר הזה, שהיום כולם יודעים, זה בכלל לא משנה אם זה יכול לשמש כראיה או לא בהליך משפטי שבסוף נסגר. אדם שמשבש חקירה, קיימת, אם זה היה מנדלבליט עכשיו צריך לומר, הוא היה אומר, קיימת מניעה משפטית להמשך כהונתו כיועץ משפטי לממשלה. וזה המצב. אני רוצה להרחיב איתך על זה אחר כך, כי יש שם כמה נקודות מאוד מאוד מעניינות בהודעה של הפרקליטות, כולל דברים שהם כותבים שם, שהם לא ידעו על, שהשיחה הייתה הזנת סתר, וזה נעלם מעיניהם וכו' וכו'. זה נשמע לא ברור, והם שמו לב לזה בדילי שהרמטכ"ל אמר, רגע, זה מוקלט, ובעצם מאותו רגע, כשהם שמו לב, אז אומרים, טוב, מפה ואילך אסור יותר להשמיע. אז אנחנו נתייחס לדברים בהרחבה. אני רוצה לפנות לרן רזניק, שלום, פרשן בכיר לענייני בריאות בישראל היום. היי, ערב טוב, יערה. אהלן. רן, תשמע, אני חייבת להגיד לך שבתחושה ברחוב, אנחנו כאילו אחרי, אבל אנחנו יודעים אחרת, אז בוא באמת תעדכן את הצופים ואת הצופות שלנו. אוקיי, אז קודם כל, הנתונים, שוב, אני אומר, בישראל הם טובים מאוד, גם מבחינת התמותה, גם מבחינת תחלואה, גם מבחינת חולים מונשמים וקשים. יש גידול קטן מאוד במספרים האלה, והמצב של ישראל הוא ממש טוב ביחס באמת למרבית מדינות העולם. ישראל, ואנחנו יודעים, הרי בתהליך, אני לא אקרא לו מזורז כי על זה הוויכוח, אבל בתהליך של יציאה או מעבר לשגרה החדשה, החל מבתי ספר, מסחר, עבודה, וכולי וכולי, ואת אומרת ירה שיש תחושה מה של סוף הקורונה ושהכל חוזר לחיים החדשים. כן. אז שתי הערות על זה. ראשית, צריך להיזהר, יש סכנה, ולא רק בישראל, שנאלץ לחזור אם תחזור הקורונה, ולא רק בסתיו ובחורף, אלא בשבועות הקרובים אפילו חלילה, שנאלץ לחזור אחורה, שהמדינה תאלץ לחזור אחורה בהגבלות, אפילו לסגר ארצי או מקומי או אזורי או עירוני, ובטוח שהקורונה היא איתנו לחודשים ולשנים הבאות, וצריך להיות זהירים, כולנו צריכים להיות זהירים, ואני אומר, אני יודע שאני אומר את המובן מאליו, יערה, אבל הזהירות הזאת שהיא בסך הכל עניין חבישת המסכה, שמירת המרחק, הימנעות מהתקהלות וכולי, מאוד מאוד קשה ליישם אותה. היא מנוגדת לכל הרגלים שלנו מאז שנולדנו, היא מיוגדת אולי, אם תרצי, אולי אפילו לטבע האנושי, כך שקשה ליישם את זה, גם אם הצעדים הם בסך הכל פשוטים לכאורה. אנחנו עוד לא בסוף הקורונה, ואנחנו במצב טוב וצריך לשמוח,
אבל לא לבעוט עכשיו בכל הכללים והזהירויות, כדי שחלילה נחזור אחורה. צריך לומר שאנחנו, מה שאנחנו רואים היום, את מצבנו הטוב במדינת ישראל באופן יחסי, זה בגלל הסגר בפסח. ועכשיו אנחנו, ההתרופפות הזאת יכולה לפגוע בנו, ואנחנו נדע את זה רק עוד שבועיים, שלושה. נכון, והמצב הטוב של ישראל בכלל, הוא גם בהמשך, כמו שהזכרתי הרי, לסגר בפסח, אבל גם להמשך ההגבלות בישראל, המחמירות, המוקדמות מאוד ביחס למרבית מדינות העולם, וכולנו מקווים שלא נראה חלילה, תוך מספר שבועות, עלייה במספר החולים או מספר החולים הקשים, זה יחזיר את כולנו ואת המדינה אחורה, כולנו לא רוצים לחזור לשם. בוא נדבר על הדיווחים שמנכ״ל משרד הבריאות, משה בר סימן טוב, רוצה לפרוש מתפקידו. כן, יש דיווחים על משה בר סימן טוב ששוקל או רוצה לפרוש מתפקידו, וראיתי הרבה דיווחים גם דומים על מנכ״ל משרד האוצר שי באב"ד. אבל בוא נדבר רגע על משה בר סימן טוב, ונגיד שני דברים. אחד, בלי קשר לקורונה, היה ברור, או היה כמעט ברור, שכשליצמן יפרוש מתפקידו או יעזוב את תפקידו כשר הבריאות, כמו שקורה, בלי קשר לקורונה וגם אם היא לא הייתה, היה סיכוי גדול מאוד שבר סימן טוב היה פורש מתפקידו. על אחת כמה וכמה, בין אם זה עדיין אולי יהיה שר הביטחון נפתלי בנט, אני מתכוון אולי עדיין הוא יהיה שר הבריאות, או בין אם זה יהיה אדלשטיין, כמו ששמעתי אתכם מדברים ממש לפני כמה דקות, שזאת אופציה שעלתה על השולחן, או בין אם אופציה אחרת, מרבית הסיכויים שבאמת בר סימן טוב, משה בר סימן טוב לא ימשיך בתפקידו כמנכ״ל המשרד, והוא בכל אופן, אולי זה לא נראה ככה בעיני חלק מהציבור, אולי, אני אומר, רושם לעצמו אם הוא יעזוב, הצלחה גדולה, הצלחה גדולה בהובלת ישראל, בהובלת ישראל, מדינת ישראל, עם נתונים נמוכים מאוד יחסית לעולם בקורונה. רן, אני חושבת שדווקא... ואני בטוח גם, רק שנייה, רק עוד מילה ברשותך, אני בטוח שעוד נראה אותו או נשמע אותו במערכות השלטון ומשרדי הממשלה, אולי אפילו במשרד ראש הממשלה, מי יודע. הייתי אומרת שדווקא הציבור מכיר בטוב הזה. בהצלחה? אוקיי. כן, ודווקא אולי בעיתונות אנחנו רואים כל מיני אי-אלו קמפיינים, אבל... נכון, נכון. אבל ככה זה... בוא ככה נתקבל... אם אתה יכול להתקן אותנו על ההתפרצות בבית האבות בבני ברק היום. אין הרבה מה להתקן מלבד העובדה שהתגלו היום חולים בבית החולים בני ברק, וזה המשך, וזה נתון חדש מהיום, מצער מאוד, והמשך של ההתפרצות בבתי האבות בכלל בישראל, אחוזים גבוהים מאוד, סביב 50% מהחולים שנפטרו, שמתו מהמחלה, הם שעו, טופלו, חיו, גרו בבתי אבות. כמה נדבקים אנחנו אבות. מדברים בבני ברק? 11. וגם בכפר סבא צריך להגיד איזשהו גן שהוכנסו לבידוד וכו', כרגע לפי הבנתי... בעקבות? כן. אין שם בעקבות, עדיין... נכון, אין חולים לפי כל המידע שיש לנו, והם הוכנסו לבידוד באותו גן בכפר סבא בעקבות ה... סייעת שנמצאה כחולה, ואירועים כאלה, רק צריך להגיד, אנחנו נכון, בשבוע של פתיחת בתי ספר, ובשבוע הבא המשך נרחב יותר של פתיחת בתי הספר, וחטיבות ותיכונים, אירועים כאלה עוד צפויים לנו, נקווה שלא הרבה, אבל יהיו כאלה, של סגירת כיתות, בידוד של כיתות, או אולי אפילו בתי ספר שלמים. אז להמשיך להיזהר, להישמע להנחיות, כן. רן רזניק, תודה רבה, ישראל היום, תודה. תודה. עלינו, אנחנו חוזרים אליך. מתקפות הדדיות, הליכוד, ימינה, היום בנט עורך מסיבת עיתונאים. כן. בנט בעצם מנסה להציג איזשהו קו ממלכתי, שאומר לא פעם ראשונה שבעצם תוקפים אותנו, אנחנו מבינים את הרמז. בעצם מנסה לשדר שעסקים כרגיל והכל רגוע, הכל על מי מנוחות, אבל באמת... ראיתי אותו אומר במסיבת עיתונאים, אין בי תסכול, אבל נתניהו זרק אותנו מהאופוזיציה, הוא נפנף אותנו מהאופוזיציה, הוא השתמש במינוחים האלה, אבל אין בי תסכול. אז ככה, אז הוא באמת, אני לא רוצה להגיד שאחד בפה, אחד בלב, אבל
משהו, לפחות היום, אומר, זה איזשהו מסר ברור, שזאת אומרת, אנחנו מכבדים את זה, נתניהו לא רוצה אותנו, זה לא באשמת ימינה שאנחנו באופוזיציה, אבל מה שאנחנו שומעים מהצד השני, באמת מגורם מאוד מאוד בכיר במפלגת הליכוד, כמו שאמרתי, בנט שוב פעם עושה את זה, הוא עוד הפעם בעצם זה שמכשיל, ההצעה הייתה אפילו נדיבה יותר, חוץ משני התיקים שדיברנו עליהם, גם בריאות וגם מירושלים והתפוצות, גם נתנו להם רשות ועדה, זה אומר שבאמת מפלגה של שישה אנשים, חצי מתוכם ייסו באיזשהו תפקיד משמעותי בממשלה הבאה, והם אמרו לזה לא, הם ציפו לדברים משמעותיים יותר. ברור שלמפלגת ימין, האנשים שכן נכנסו עם זה, סמוטריץ', פרץ, שקד ובנט, מתן כהנא, באמת זה אנשים דומיננטיים ללא ספק, אבל אין מה לעשות, בסופו של יום, הבוחר הישראלי נתן תותותיו, נתן מפלגת הליכוד 36 מנדטים, לעומת שישה של ימינה, ומכאן באמת טענות הליכוד. בוא נראה את הדברים שאומר להם השר בנט במסיבת עיתונאים. גוש וברית זו ברית, וכשהיא מופרת, היא מופרת לכל הכיוונים. אז זו החלטה לגיטימית לגמרי להעדיף את בני גנץ, את גבי אשכנזי, את אסף זמיר, את ניסן קורן, על עליי, על הילד שקד, על הרב רפי ובצלל. אבל צריך לדעת שיש לזה משמעויות. עורך דין יוסי פוקס, מזכיר השר בנט את ניסנקורן, שהולך לקבל ככל הנראה תיק המשפטי, ממש בעוד שלושה ימים ייכנס לתפקידו. איך אנחנו מתייחסים לדבר הזה? למעשה, אלו היו השעון החול לימין להשלים את מהלך הדחתו של מנדלבליט, כי אין שום דרך אחרת להציג את זה. בעצם הוא הסתיים ביום חמישי, ברגע שניסנקורן ימונה לשר המשפטים, לי זה ברור. הוא ימהר למנות ממלא מקום פרקליט המדינה, אחד ממה שאני קורא הזילברים או הליטמנים, מישהו מהדיפ סטייט העמוק, ואז אבל ממילה... המינויים כרגע ככל הידוע לא, הם בעניין הזה, בהסכמה. לא, בעניין הזה, היות ומדובר על ממלא מקום פרקליט המדינה, ומנדלבליט נטל את זה לעצמו בלי סמכות, ועל כך אגב הוא צריך להגיב לבגץ שהגשתי בשם הפורום המשפטי עד ה-18 לחודש, הוא ימהר למנות ממלא מקום אחר במקומו, כדי שיקברו את התיק שלו, קבורת חמור, לצערי, אני אומר, אין לי ספק שזו המטרה. אתה רוצה להגיד לי שהשר לעתיד ניסנקורן, יהיה בעצם... אני חושש, אני לא נביא, אבל... החשש שלך הוא שהוא בעצם יאפשר למנדלבליט למנות את אותה מה שנקרא מנהיגות הפרקליטות? הוא ימנה, הרי הוא יהיה שר המשפטים, המינוי הוא שלו, והפעם מנדלבליט כמובן יברך עליו, ויאמר, המינוי מצוין, כי זה יהיה את אותן אחת מאלה שהוא הציע אותם לתפקיד, ואז זה לא יאפשר את המשך ההליכים נגד מנדלבליט. אגב, לכן הפורום המשפטי למען ישראל פנה לשר אוחנה, שהוא זה שמוסמך על פי חוק אגב להתחיל בתהליך של הדחה של יועץ משפטי לממשלה. זה מעוגן בהחלטת ממשלה משנת 2000. למה השר אוחנה לא עושה מהלך? תראה, אולי צריך להזכיר שוב, מנדלבליט לקח לידיו את סמכויות ממלא מקום פרקליט המדינה. ללא סמכות. מנדלבליט לקח לידו את סמכויות האיש היחיד שיכול לבדוק אותו בחשש, עם חשש לאיזושהי, אולי לא. זה הניגוד עניינים החריף ביותר בתולדות המדינה, אגב. יפה. מה השר אוחנה צריך לעשות? יש לו עוד 48... הדבר היחיד שהוא יכול לעשות, יכול להיות שזה ייצור איזה משבר פוליטי, מול כחול לבן. הדבר היחיד שהוא יכול לעשות בזמן שנותר, כי הוא מוסמך והממשלה עדיין מכהנת, זה להתחיל בתהליך של פיתורי היועץ המשפטי לממשלה. הוא צריך להגיש את זה לממשלה, הוא צריך ליזום את זה. צריך, אגב, להיוועץ שוב באותה ועדת איתור שמלכתחילה מתייעצים איתה כדי למנות יועץ. אז זו אותה ועדה שצריך להתייעץ איתה כדי לפטר יועץ. אבל אני אומר שאם התהליך הזה יחל, אז צריך להתמודד, יצטרכו להתמודד, להשמיע, יש שימוע של היועץ המשפטי לממשלה בפני אותה ועדה ובפני הממשלה, ואין ברירה, המצב הזה הוא, כמו שאמרתי, מנדלבליט בעצמו, אם היה מדובר בכל תפקיד אחר, זולת עצמו, הוא מזמן היה אומר, קיימת מניעה משפטית להמשיך לכהן בתפקיד. השר אלקין, השר זאב אלקין, מתראיין היום בגלי צהל, ואומר, הרעש הציבורי צריך לעשות את שלו, כשהוא נשאל מה תפקידה של הממשלה בעצם על כל מה שאנחנו נחשפים לאחרונה, בנוגע ליועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט, דוקטור אביחי מנדלבליט. והוא אמר, הרעש הציבורי צריך לעשות את שלו. אני אתייחס למה שהוא אמר. אני חושב שהוא צודק, ובמיוחד כתבה כמו של אילה חסון, בוודאי הדבר הזה יצר בז גדול מאוד, שעשוי להזיק למנדלבליט במרוץ שלו לכהונה בבית משפט העליון. אבל יכול להיות. כרגע, כמו שאמרתי, הדבר יעשה את שלו ציבורית, לא עוזר, זה יהיה כמו אתרוגים אחרי חג הסוכות. כרגע
יש שעון חול של שלושה ימים, פחות משלושה ימים, וניתן להתחיל בתהליך הזה. אז תשובה כזאת של השר אלקין שאומר, הרעש הציבורי צריך לעשות את שלו. אז כמו שאמרתי, הוא לא יעזור בעניין מנדלבליט, ובעניין ניגוד העניינים החריף שבו הוא מצא. לא, אז בעצם הוא אומר, אז הוא אומר, בעצם, טענה שעולה בימין, בימים האחרונים, שחברי הכנסת והשרים, אתה יודע, בהתחלה אמרו שהם שותקים, אז הם התבטאו, אז הם הוציאו ציוץ בטוויטר, אבל נכון לעכשיו, המעשים הם לא מעשים, ואנחנו, כמו כפי שאמרנו ונגיד שוב, ביום חמישי השבעת ממשלה. נכון, ואין ספק גם שנבחרי הציבור חוששים, צריך להבין את זה. אנחנו הרי אומרים בפה מלא שתיקן נתניהו, הם במובן מסוים תיקים תפורים. זאת אומרת, במצב עובדתי, כמו שיש בתיקים שלו, אם לא היה מדובר בנתניהו מצד זה, ובמנדלבליט, שבמצב שהוא נסחט מצד השני, לא היה מוגש כתב אישום. אז אני, האמת שלפעמים אפשר להבין את החשש של שרים וחקים, את יודעת, עבירת הפרת אמונים, זה עבירת סל כל כך פשוטה להלביש על מישהו, שאנחנו אומרים, I don't blame them. צריך אומץ רב לעמוד מול הדיפ סטייט, ולנסות להזיז יועץ משפטי לממשלה מתפקידו, גם כשזה זה, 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 זה זועק לשמיים, אני חייב לומר. אנחנו מבינים שכרגע, אם התהליך הזה לא מתחיל, זה פשוט לא יקרה. כי אנחנו יודעים במה זה מלווה, קמפיינים תקשורתיים, ולחץ אדיר, ולשעברים, וכו' וכו' וכו'. דברים שבדרך כלל קשה, בוא נגיד ככה, קשה לפוליטיקאים מימין להתמודד איתם. זה נכון, ושוב, אני חוזר למצב הפוליטי, נמצא פה הכתב הפוליטי. ברגע שתוקם ממשלה עם כחול לבן, והמשפטים לא נשאר בימין, אנחנו יודעים טוב מאוד שהמאבק הזה, לעת הזאת, המאבק הזה יסתיים. לכן אני מציע לכולם לנצל את הימים האלו, ובמצב הפוך, אני יכול להבטיח לציבור שאם היה מצב הפוך, וזה היה אינטרס של השמאל, והמצב היה בניגוד עניינים כזה חריף, אז הדבר הזה היה קורה, והיה קורה מיד ובלי להתבלבל גם. תאר לך שראש הממשלה נתניהו היה לוקח את סמכויות היועמ"ש, האיש היחיד שיכול להורות על בדיקה. זה ערך, זה השווה ערך של הדברים, של המצב שאנחנו נמצאים בו כרגע, ובינתיים אני רואה גם את הקולות בשמאל, הקמפיין נגד מנדלבליט, כולם תוקפים את מנדלבליט, למה תוקפים את מנדלבליט מימין? אף אחד לא מדבר על ניגוד העניינים הזועק הזה. לא מדבר על זה, ואף אחד לא מדבר על הציטוט שכל עם ישראל שמע, שהיועץ המשפטי לממשלה, ביותו הפרקליט הצבאי הראשי, דיבר כמו אחרון העבריינים. צריך להבין את זה, לפחות לפי ההקלטה. והוא לא מכחיש אותה, אני מזכיר שוב. תודה, אנחנו עוד נדבר על זה בהמשך המהדורה. אנחנו רוצים עכשיו לפנות לצבי טסלר שלנו בהר מירון. שלום, לג שמח, צבי. לג שמח, יערה, מהמסיבה הכי טובה בהחלט, בעיר, בארץ, בכל מקום, כאן בלג בעומר. בשנייה שפנית אליי התחילה כאן המוזיקה. המוזיקה שבאופן מסורתי כל שנה מתחילה כמוזיקה שקטה. שמכניסה לאווירת הרוממות, אווירת לג בעומר. אחריה יבואו עוד כמה ניגונים שקטים ושירי נשמה, ואז תהיה הדלקה שתיתן את האות לריקודים הגדולים. אנחנו יכולים להגיד לכם, אין לכם מה לצאת למירון, כי המשטרה עוצרת. כ-80 אנשים שניסו כבר להיכנס, נבלמו על ידי כוחות המשטרה, שמונעת כל כניסה לאזור מירון. איתנו נמצא יהודה משי זהב, יושב ראש זקה, ערב טוב יהודה. ערב טוב. יהודה, כל שנה אתם עסוקים בלמצוא ילדים עובדים ולעזור מאות האלפים שכאן, השנה זה נראה אחרת. ברור, אנחנו פה צוות מבצעי מצומצם של זקה, ואתה מסתובב פה וכואב הלב, כואב הלב, אני פה 57 שנים ברצף, כן? ואתה רואה את כל ההרגה, כל ההתעלות, כל השמחה, כל הציבור הגדול. אבל אני אופטימי, כי אני אומר, התפילות שעזרו לנו להגיע עד הלום והצלחנו להתגבר על המגיפה, אז גם היום נתפלל בעיקר הכוונה, ובעזרת השם, שנה הבאה נחזיר לרבי שמעון ביתר שאת, בכפל כפליים, גם בשמחה, גם בהתעלות וגם בכמות. כן, בהחלט. אז אנחנו נחזיר את זה גם בשנה הבאה. יערה, אל תלכי לשום מקום, אנחנו נשאר פה ונעביר לכם את ההדלקה ואת השירים והריקודים והשמחה אליכם כאן בשידור חי. אז תישארו איתנו ותחזרו לנו בהמשך. אנחנו מחכים לעדכונים שלך, צבי, תודה. תודה לך. הלל, בוא נתייחס, בוא נפתח את זה קצת בהיבט הרחב יותר בפוליטיקה. כחול לבן, תראה, אנחנו ביום חמישי הרכבת ממשלה ואנחנו עוד לא יודעים מה התפקידים. היום אנחנו שומעים על, יותר נכון, אתמול אנחנו שומעים על כך שמקום 23, חברת הכנסת, מקום 23 בכחול לבן, תמונה לשרה על פני
מקום חמישי, ואחרות לפניה. בטח מדברת על עומר ינקלביץ'. עומר ינקלביץ', חברת הכנסת עומר ינקלביץ'. כן, דווקא ספציפית לגביה, השמועה בעצם אומרת, אני בכוונה לא רוצה לקרוא איזה דיווח, כי למען האמת בכחול לבן, לפחות אני כרגע פחות בקיא, מה שקורה שם זה באמת כמעט כולם הולכים לקבל תפקידים ובחירים, עקב איזשהו מסע ומתן להערכתי שהוא פחות מוצלח שהתקיים מולם. אז באמת היא כרגע עשויה לקבל את התיק שכרגע נמצא אצל גילה גמליאל, להיות השרה לשוויון חברתי ואזרחים ותיקים. זה בעצם משרד שהיא עזבה אותו. ויש לנו חברת כנסת מרב כהן בכחול לבן, שהיא, אפשר להגיד, לפני שהיא חברת כנסת, היא קודם כל אקטיביסטית בעניין הזה. הייתה דומיננטית הרבה יותר. מאוד. אז באמת, והדבר הזה אנחנו שומעים קולות בשמאל ש... הדיווחים שאנחנו שומעים גם מהשמאל וגם מהימין סביב המינוי המסתמן של חברת הכנסת עומר ינקלביץ' זה דברים שהם גובלים ברכילות שאני חושב שעדיף לא להתייחס אליהם, אבל באמת זה שאלות שאני חושב שבסופו דבר האיש יצטרך לתת עליהם את התשובות, זה באמת חבר הכנסת בני גנץ, איך הוא באמת מעדיף את המקום הפחות בכיר על פני המקום הבכיר יותר. באמת יהיה מעניין לראות איך הוא יפתור את זה. מעניין, גם מספר 5 מיקי חיימוביץ' שהובטח לה להיות שרה, הסיפור הזה מאוד מעניין. אפילו כמה פעמים אמרה שהיא נכנסה בשביל תיק הגנת הסביבה. אחרי זה החקלאות, היא שינתה את זה, רצה שרת החקלאות. שבסופו של דבר גם את החקלאות שכנראה ילך לאורלי לוי, וגם את התיק שהיא ביקשה בסופו של דבר, הגנת הסביבה, הוא גם כנראה בסופו של דבר יישאר בליכוד. אז באמת מעניין לראות איך בני גנץ הולך לפתור את הדבר הזה. אני לא חושב שחסרות לו צרות. כן. בואו נראה מי הוא גדולות יותר. הלל, אתה נשאר איתנו, מעדכן אותנו בהמשך בכל השיבוצים. אנחנו רוצים לפנות לנתנאל ריצ'מן, שלום, תושב מבוא מודיעין. שלום, לג שמח. לג שמח, שנה באמת לשריפה קשה במבוא מודיעין. אנחנו רוצים לשמוע עדכון שלך, גם על, בעצם העדכון שנה אחרי, וגם ככה בריאה לאחור, על הדברים שעברתם בתור יישוב. כן, אז באמת זה לא נתפס שעברה עלינו שנה. שנה באמת מאוד מאוד לא פשוטה. יש לנו 3 ילדים, והתגלגלנו בצורה מאוד לא פשוטה, כל היישוב ביחד. קצת להיזכר במה שעברנו, אז באמת השריפה התחילה ביום של ל"ג בעומר, יום מאוד חם. כל היישוב התפנה, בתוך רבע שעה כבר כל היישוב היה מפונה מאנשים, כולם התפזרו, כולם האמינו שכמובן תוך כמה דקות חוזרים מהיישוב, ומאז בעצם מה שהיה עלינו, זה מה שיש לנו. ברוך השם, מאז המון אנשים תרמו ועזרו ליישוב, לאנשים ממש בכל... בביגוד ובכל מיני תרומות. מתי אפשר להגיד ש... מתי בעצם החזרה? מתי אפשר להגיד שהחזרה כבר ליישוב, למגורים? אז לצערנו, בהתחלה אמרו לנו, אל תדאגו חבר'ה, תוך 3 שבועות אנחנו מרימים לכם שכונת קרוונים ביישוב, שוב זה מושב, יש שם שדות, אמרו תוך 3 שבועות יש לכם קרוונים, ואנחנו כבר שנה אחרי ועדיין אין שם קרוונים בשטח, אז ככה שאנחנו קצת מאופטימיות, אנחנו קצת יותר פסימיסטים ומבינים שדברים לא מתנהלים במהירות שהיינו מצפים. אומרים לנו שזה יהיה בקיץ הקרוב, שהקרוונים יהיו בשטח, שוב צריך לזכור שרוב הבתים ביישוב נשרפו כליל ברמה שצריך ממש להרוס, ככה ש... ואנשים לא יכולים גם להתחיל לבנות בגלל כל מיני בעיות של חוזי טאבו וכאלה, ש... אז אנשים אפילו לא יכולים להתחיל לבנות מחדש את הבתים שלהם. אז לצערי אנחנו רואים התעכבות ומריחה של הרשויות כלפי היישוב בכל מה שקשור לקדם את הדברים, וזה הדבר הכי כואב, זה באמת... לראות שהזמן עובר, כאילו, וחסר לנו את ה... חסרים לנו הקהילה והחברים, הילדים שלנו כל הזמן, מתי אנחנו חוזרים הביתה, מתי נפגוש את החברים שלנו, מתי נוכל לקום בבוקר בבית ולהרגיש בית. הסיוע מהמדינה, מה אפשר להגיד על הסיוע מהמדינה, שהגיע, לא הגיע, איך זה, בעצם איך זה מתנהל? אנחנו, אתה יודע, השנה אנחנו... לא יודעים איך התפתח, אתה יודע, עקבנו אחריכם בדריכות לכל אורך התקופה ההיא, אבל באמת מעניין מה קורה עם הסיוע מהמדינה, מה הובטח, מה לא הובטח, איך זה ימשיך?
כן, אז לצערי, באמת, מצד אחד המדינה באמת עזרה ונתנה סכום של קרוב ל-60 ומשהו מיליון שקל לטובת השיקום של היישוב, אבל השיקום הזה הוא לא, צריך להבין, זה לא פיצויים. זאת אומרת, הכסף הזה לא מגיע לכיס האישי של אף אחד, זה לא איזשהו פיצוי, לא על הבית ולא על התחולה, אלא זה אמור לבוא לתשתיות של היישוב ולשימור הקהילה, בין אם זה בשכונת קרוונים, בין אם זה בטיפולים פסיכולוגיים לילדים ולמבוגרים בתקופה הזאת, ובעצם הכספים האלה עוברים לא בצורה ישירה, ובעצם עדיין הרבה אנשים אין להם את היכולת הכספית לבנות את הבית, ואין להם, בנו על זה בעצם שהמדינה כן תיקח אחריות והם נתנו את הכסף, אבל משום מה אנחנו לא רואים את הכסף בצורה ישירה, לצערי, וגם פשוט הכל נמרח, מרגיש שהכל דבר, במיוחד עכשיו עם הקורונה, אז יש גם תירוץ להגיד, כן, יש עכשיו קורונה, אנחנו לא יכולים לעבוד, כן. אבל בתכלס... נמשיך לעקוב, נתנאל ריצ'מן, תושב מבוא מודיעים, תודה שהיית איתנו. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים עם כל העדכונים החשובים של היום הזה. תישארו עמנו. שוב ערב טוב ולג שמח. כאמור, אנחנו נהיה כאן גם עם עדכונים מהר מירון, מההילולה המרכזית, שבתנאי קורונה תהיה קצת שונה הערב, אבל עדיין השמחה שם באמת... תהיה גדולה, ואנחנו נמשיך לעקוב. הלל ביטון רוזן, שלום. ערב טוב שוב. שוב ערב טוב. בוא תן לנו עדכונים לשיבוצים האפשריים, או מה שייתכן בממשלה הקרובה שתושבע ביום חמישי. כן, אז באמת משיחות שאנחנו מקיימים בכירים במפלגת הליכוד, באמת מסתמנת איזושהי תמונה שככל הנראה, זאת חלוקת התיקים והתפקידים המסתמנת כבר בממשלה הבאה. אז השר לביטחון הפנים הבא הוא אמיר אוחנה, שר האוצר ישראל כץ ושגריר ישראל בארצות הברית, אם לא יקרה משהו דרמטי, יהיה גלעד ארדן, שככל הנראה הולך לבשר את זה כבר מחר בבוקר, שהוא בעצם מקבל את התפקיד מראש הממשלה. יש פגישה שמתוכננת כבר מחר בשעות הבוקר. גדעון סער, שבאמת נמצא מקום חמישי במפלגת הליכוד, לא הולך להיות שר בממשלה הבאה. שגריר ישראל באום יהיה כנראה אופיר אקוניס, שגרירת ישראל בצרפת ציפי חוטובלי. עוד מינוי לתפקיד שגריר, זה כנראה יהיה של שרן השכל באוסטרליה. לגבי שאר התיקים, אם מפלגת ימינה לא תיכנס בסופו של דבר לקואליציה, זה אומר ששר הבריאות הבא יהיה יולי אלדלשטיין, מה שהולך להפוך את מירי רגב לשרת התחבורה הבאה. במידה וגלעד ארדן בסופו של דבר יישאר בארץ ויהיה שינוי מהמינוי המסתמן, הוא זה שיהיה שר התחבורה, וזה כנראה ישלח את מירי רגב להיות שרת החינוך הבאה. במידה ומירי רגב לא תהיה שרת החינוך, סליחה, כן, היא לא תהיה שרת החינוך הבאה, וארדן באמת יצא ויהיה שגריר ישראל באום, בעוד שנה וחצי הוא עתיד לחזור, ובעצם באותה רוטציה מסתמנת להיות שר החוץ הבא, זה משהו שהובטח לו ככה משיחות שאנחנו שומעים, ואז באמת תהיה איזשהו קרב מעניין על תיק החינוך, או יותר נכון קרב ללא מתחרים, היחידה שמצהירה בכל רם שרוצה אותו, זה דווקא גילה גמליאל. אז זה הולך באמת להיות המינוי המסתמן, במידה ומירי רגב כן תהיה בסופו של דבר שרת החינוך. אני יודע שזה נשמע ככה מבולבל, אבל אנחנו תפנס לסדר. אז באמת מי שתהיה שרת האנרגיה הבאה, זאת גילה גמליאל. זאב אלקין צפוי להמשיך בתפקידו כשר להגנת הסביבה, השר לענייני מודיעין, אנחנו שומעים שזה כבר מינוי סגור, יואב גלנט. במידה ושוב ימינה לא תיכנס, השר לירושלים ומורשת שהיה ראש עיריית ירושלים הקודם יהיה ניר ברקת. וכן כרגע יש לנו עוד מינוי, שזה יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, שזה באמת מינוי סגור. ועד באמת נשארים מספר אנשים דומיננטיים, שזה בעצם יובל שטייניץ ושר התקשורת הנוכחי דודי אמסלם, שהם כנראה התחרו על התפקידים, שזה, רגע, סליחה, שאלה בעצם התפקידים הבכירים הנוספים שנשארו למפלגת הליכוד, שזה נגב, גליל ופריפריה, ושיתוף פעולה אזורי.
כמובן שיושב ראש הכנסת יריב לוין, שזה משהו שסוכם עם מפלגת כחול לבן. וסימן שאלה גדול שכרגע נותר, זה בעצם שגריר ישראל באום הנוכחי, הוא דני דנון. דני דנון לא התמודד בפריימריז האחרונים, הוא לא חלק מרשימת הליכוד לכנסת. ככה שיש עוד איזשהו תפקיד שקוראים לו יושב ראש קק"ל, תפקיד שהוא נחשק. אולי זה איזשהו משהו ככה שיכול להיות תפקיד הבא עבורו. דוד ביטן, שהוא באמת מישהו משמעותי, עושה רושם שלא יהיה שר בממשלה הבאה דווקא מתוך איזשהו רצון. מקורביו אומרים לנו שבמידה והוא יתמנה להיות שר, בעצם יהיה איזושהי עילה להגיש נגדו את כתבי האישום כמה שיותר מהר. מעדיפים ככה לשמור אותו. ולסיום אני רק אוסיף שתפקיד מעניין אם יקבל או לא, זה בעצם כרגע אבי דיכטר, שהוא בעצם ראש השבק לשעבר, שמקורביו אומרים לנו, אבי הולך להילחם על תפקיד שר בממשלה הבאה, מגיע לו, הוא ראוי, הוא באמת קיבל מקום יחסית גבוה בפריימריז האחרונים, אין שום סיכוי שהוא לא יקבל תפקיד שר בממשלה הבאה. אז זאת בעצם חלוקת התיקים המסתמנת לפחות... צריך להגיד, הדברים עוד כפופים למסע ומתן, וכרגע... כן, הכל יכול להשתנות, ולכן יש הרבה סימני שאלה, כי בסופו של דבר, מפלגת ימינה תיכנס, תיק הבריאות הולך לנפתלי בנט, ותיק ירושלים ומורשת הולך לאילת שקד, הדברים האלה בעצם ישנו שוב פעם את התמונה, ואז יולי אלדנשטיין ככל הנראה יהיה שר החינוך, ואז מרגב שרת התחבורה, והתמונה משתנה, והכל יכול להיות בפוליטיקה הישראלית, אני אסייג ואומר, אפילו הקמת הממשלה עם כחול לבן, זה משהו שהוא לא בטוח ב-100%. לחלוטין. תודה, אנחנו נמשיך להתעדכן. שלום לקובי פינקלר, פרשן צבאי, אנחנו מיד איתך, ערב טוב, אנחנו רוצים להתעדכן מצבי טסלר בהר מירון. איזה מוזיקה, שלום צבי. כן, ערב טוב, ערב טוב יערה. כן, זו המוזיקה. תשמעי, זה משהו מיוחד. בכל שנה, המעבר הזה... אם תרצי מיום כיפור לשמחת תורה, כי ברגעים האלה, והשנה יותר מתמיד, אבל הרגעים עד כניסת ל"ג בעומר, עד אחרי התפילה, עד הרגע שבו מדליקים את המדורה הראשונה, זה רגעים של דבקות, של מוזיקה שאנשים יושבים עם דמעות, כל שנה זה ככה, אבל השנה כשיש פה מעט מאוד אנשים, אבי, השנה זה במיוחד ככה, אתה לא צריך לעצום עיניים, לא צריך להתנתק. מספיק לראות את הטריבונות הריקות פה, את אותם פרנצ'ס, כמו שאוהבים לקרוא לזה, ריקות, והלב מתכווץ. בהחלט. אנחנו רגילים שבדקות האלה בכל שנה, הטריבונות האלה מלאות בחסידים, אלפי חסידים, חסידי בויאן, זו החסידות שמדליקה כאן את ההדלקה הראשונה בכל שנה. זו בעצם ההדלקה שפותחת את כל ההדלקות. אני חושב שיש 20 במספר, אפילו יותר מזה, במהלך הלילה והיום, במוקדים שונים. השנה, כאמור, מוקד אחד שזה כאן, 3 הדלקות בלבד. אנחנו מיד נראה את ההדלקה, הדלקה שהיא כאמור ריקה מאדם כמעט, 50 בני אדם בלבד ישו כאן במתחם הקרוב בזמן ההדלקה, והרב כמובן אדמור מבויאן, שהחזקה הזאת שלו היא כבר מעל 200 שנה, שיעשה את ההדלקה עצמה. נכון, החזקה של בית רוז'ין. אני חושב שהתמונה אבל שתישאר בערב הזה, זה התמונה הזו של אנשי הלהקה, כולם עם מסכות על הפנים, זה מחמיץ את הלב, אבל זו תמונה שאין ספק שלא נשכח אותה. נכון. ואני חייב להגיד לך שגם כשיהיו פה ריקודים, איפה שתמשיך להיות אווירה של דבקות, זה בפנים במערה, צמוד אליה, אלה שזכו להגיע לפה עם התפילות, ואלה שעכשיו נמצאים עוד יותר, גם כל אחד עם הרשימות נכון. של האנשים שביקשו ממנו. אגב, באתר אצלנו, בעמוד הפייסבוק של ערוץ 20, אלינו פוסט שבו אנשים, הצענו לאנשים לפרסם את השמות שלהם, לכתוב את השמות, שם ושם האמא, ואנחנו נתפלל. אנחנו נשתדל להיות השליחים של האנשים. אז צופים, כנסו לפייסבוק של ערוץ 20, לפוסט שבו אפשר להכניס את השמות, ואנחנו נעתיק את השמות וניכנס פנימה אל הקודש. נשתדל כמה שיותר קרוב. נכון, קרוב לצינו של רבי שמעון בר יוחאי, ונתפלל. ואין ספק שהשנה הזאת היא תהיה שנה שנזכור אותה, ונזכור אותה, אני חושב, גם בייחודיות שלה, גם ביכולת להתחבר אל רבי שמעון בר יוחאי, לא רק דרך
חפלה, לא רק דרך החגיגה הגדולה, אלא גם דרך הדבקות, דרך הקשר הישיר. אבל אני חושב לעצמי, צבי, בכל זאת, מה קורה אצל המוני בית ישראל, אצל מאות אלפי יהודים עכשיו בבית, יהודים שהיו רגילים לעלות למירון עוד מהיום שעשו בו את התספורת הראשונה בגיל 3, או יהודים, אתה יודע, עמך ישראל, שהיה מגיע למקום הזה בכל שנה. והנה, היום הם יוצאים, נמצאים בבית, ומירון שלהם חסרה להם. אנחנו, אני לא יודע אם נוכל, אנחנו שנינו, באמצעות ערוץ 20, למלא את החלל הזה שנמצא אצל כל אחד, אצל כל יהודי בלב, שמתכווץ קצת בלילה הזה. אנחנו ננסה עד כמה שניתן, כמה שיותר, עם כמה שיותר קולות, וכמה שיותר ניגונים, וכמה שיותר מדורה והדלקה, להביא במהלך כל הלילה הזה למי שישאר איתנו את החיבור המיוחד למירון. ואני יכול להגיד לך שאני לפחות קיבלתי הודעה על כאלה שלקחו והדליקו בבית נר לכבודו של רבי שמעון בר יוחאי יחד עם השידור שלנו, ואותי זה ריגש מאוד, היכולת הזאת להתחבר באמצעות הטכנולוגיה, להתחבר אל הרוח של היום הזה, למהות של היום הזה. אני חייב להגיד לך, אני זכיתי להיות פה מאז שהייתי ילד קטן. אני זוכר את אבא שלי לוקח אותי על הכתפיים למירון בל"ג בעומר, ואז אגב לא היה דוחק, אז היו מעט מאוד אוטובוסים שהיו מגיעים למירון, אפשר היה להגיע כמעט עד להר, כמעט עד לתחתית ההר, להניח שם את האוטובוס ולהגיע, ועם השנים הלכו והתרבו המונים שמגיעים. ואני חושב שדווקא אחרי החוסר שיוצר השנה הזאת, הצמאון רק ילך ויגדל, ונראה יותר אנשים שמתחברים. אולי נשמע קצת את הקולות על הבמה. בוא נתחבר רגע קצת לקולות על הבמה של המקלה, מקלת חסידים. בוא יאללה. כן, אבי, תודה, ויערה, אנחנו שומעים את הקולות האלה. מצטרף אלינו פה סגן ניצב אלי גוזלן, כן. מפקד גזרת מירון, מצטרף אליי. אלי שלום. אלי, אתם נתקלים בצימאון הזה של האנשים להגיע למירון ולנסות לעבור את המחסומים. עד כמה יש ניסיונות כאלה? למעשה, באמת הלב נחמץ. אני פה למעלה מ-20 שנה בהר מירון, ולא ראיתי מחזה כזה. אנחנו בשבוע האחרון פרוסים פה לאורך ולרוחב. היו מספר ניסיונות של אנשים להיכנס ולהסתנן פנימה. אנחנו בלמנו אותם ונאלצנו להרחיק אותם מהמקום. לצערנו הרב, כמובן. אנחנו ממש ממש מבקשים מהציבור לא להגיע להר בימים הללו. אנחנו אוכפים את תקנות לשעת חירום ועושים את זה בכאב. אבל למעשה זו המשימה שהוטלה עלינו, ואנחנו צריכים לבצע אותה ולמנוע פה את התפשטות הקורונה בימים האלו, בשעה הקשה הזו. למעשה זו הדרישה שלנו מהציבור. מבחינת לוח הזמנים שלכם, האיסור על הכניסה למירון עד מתי הוא יימשך? האיסור הוא עד ה-17 בחודש, למעשה, שבו התקנות על ההר יוסרו. עד אז אסור בכלל להגיע להר? עד אז אסור להגיע להר, אסור להדליק מדורות. התקנות פורסמו בציבור, הציבור ער ויודע, בסך הכל הכללי הציבור מודע לסכנה שקיימת והוא ממושמע, ואנחנו רואים את הציבור שהוא אכן רוצה להימנע מהתפשטות המגפה, והוא מסייע בכל דרך כדי לעשות זאת. הבודדים, אנחנו נאלצים לטפל בהם ולהרחיק אותם. זו הבקשה שלנו לציבור בשעה הזו, ואני מקווה שבשנים הבאות נזכה להילולה איך אומרים, ככתבה וכלשונה. אז אלי, תודה, ונצטרף להקריאה אליכם. אין טעם לנסות ולהגיע לך למירון, פשוט לחגוג איתנו מהבית. השנה זה יהיה ככה, לשנים הבאות יהיה אחרת. יערה, ועם הצלילים האלה אנחנו מחזירים אליכם את השידור. עוד מעט אתם תחזרו אלינו ברגע שתהיה פה את ההדלקה. צבי, תודה. אני מחכה לתובנה בהקשר הזה של הקורונה, מגפה, ל"ג בעומר, 24,000 תלמידי חכמים שהלכו לעולמם באותם ימים. תן לנו אחר כך תובנה בהקשרים האלה, אנחנו נשמח. רשמתי, יש לי שיעורי בית, עד לדיווח הבא. תודה, תודה. קובי פינקלר, ערב טוב שוב, פרשן צבאי.
תן לנו היום עדכון ככה, בית המחבל מהפיגוע, חבר בחוליה שביצע את הפיגוע שבה הלכה, בעצם נרצחה, רינה שנר בשם יקום דמה, היום הרסו את בית המחבל. ראינו שם תמונות קצת פחות טובות גם על עידוי בקבוקי תבערה לכוחות הביטחון וכולי. נכון, כל הדברים האלה היו צפויים. למעשה צהל לקח בחשבון, סליחה, צהל לקח בחשבון את העובדה שמדובר באמצע חודש הרמדאן. וזאת לקיחת אחריות מאוד משמעותית. איך לא עשו את זה גם לפני חודש? לא, בגלל היו מספר פעימות של העורך דין, של עורך הדין הפלסטיני, שכל הזמן מטרטר במילים הכי פשוטות את בתי המשפט, וכל אימת שהוא יכול, הוא מביא לבית המשפט העליון עוד איזשהו עיכוב, עוד איזשהו פסיק, עוד איזושהי נקודה. ברגע שהיה אישור, כבר אתמול בבוקר, מיד נערכו בפיקוד המרכז, עם כל הכוחות כדי להרוס את ביתו של המחבל. עכשיו גם כאן צריך לשים לב לנקודה. אני אומר להרוס את ביתו, זה מבנה דוקומתי, ראיתי אותו הבוקר הזה, הקומה השנייה, בכפר קובר, שבה גר המחבל הזה, קאסם שיבלי, היא נהרסה על ידי דחפור. גם כאן לא רוצו לפוצץ אותו, כי זה היה עלול לגרום לנזק סביבתי יותר. וליותר נפגעים אולי בקרב הפלסטינאים. ולכן ציפו מראש בצהל, וידעו את זה, שאם כניסת הכוחות תהיה הרבה מאוד אווירה של הפרות סדר, ידעו שאם יציאת הכוחות תהיינה הרבה יותר גם הפרות סדר, אלימות, וכך זה היה, אבל בצהל עשו את כל הפעולה בצורה רצינית יותר. לפי התמונות, כפי שאתה מתאר את זה, לפי התמונות, זה נשמע כמו ההצגה הכי טובה בכפר. הם רואים, מתרשמים, היחידה הזאת, או הדירה הזאת, או הקומה הזאת תיבנה. הקומה הזאת. תיבנה, תוך מספר ימים. אז בעצם אנחנו מגלים פה אפקטיביות באמת בעניין של הרתעה וכולי? תשמע, הרתעה, קודם כל, אם היו עושים בית תוך 48 שעות, זה היה אפקטיבי ביותר. כמה חודשים עברו? שמונה. שמונה חודשים. אכן מדובר בפעולה שהיא מסבוכה הרבה יותר. ואני רוצה לגלות לך ולצופים שלנו הערב הזה, שבמידה ויוכל החוק עם הסיפוח על יהודה ושומרון, זה יהיה הרבה יותר קשה. כי היום מי שעושה את זה, זה אלוף פיקוד המרכז. הוא זה שחותם על הצו. ברגע שזה יעבור לידי המדינה, אז יצטרכו, כמו לבנות מרפסת, יצטרכו ועדות על גבי ועדות ועל גבי ועדות. אז נשאיר את המצב היום. אני רוצה עוד מילה על אותו עותר פלסטיני שהזכרת. כן. איך זה? זה דן בבית המשפט? באיזה בית משפט דנים בו? מה הזכויות שלו כל הזמן לעתור עוד ועוד? למה בית המשפט לא עושה קאט לדבר הזה? קודם כל, אנחנו במדינה מאוד דמוקרטית. נכון. מה לעשות? וטוב שכך. נכון. ולכן כל אימת שישנה אפשרות להביא מידעים חדשים מבחינתם לבתי המשפט, הם מורשים לעשות זאת. וכל אימת שהם מבזים את בית המשפט, הם גם נכנסים. וראינו את זה לא אחת ולא שניים. אי אפשר להביא את כל שמונת החודשים האחרונים, אבל צהל כבר היה ערוך ממופה עם הבית הזה לפני שישה חודשים. למה לא לפני שמונה? כי לקח חודשיים עד אשר תפסו את כל החוליה. גם כאן מדובר בחוליה של מספר מחבלים. זה לא רק מחבל אחד, זה חוליה שתכננה, שערבה, שתצפתה, שהפעילה את המטען. אותו מרצח, קאסם שיבלי, הוא זה שלמעשה הפעיל את כל המטען. שניים מאחוריו תצפתו, נתנו לו את ההוראה. עוד מאחוריהם אנשים שבאו עם הרכב שלהם. לכן כל אימת שעורך הדין הזה, הפלסטיני, מוצא לעצמו עוד עילה, כי הפסיק במכתב לא היה תקין, בית המשפט נאתר, כי בסופו של דבר את צודקת גם. שמונה חודשים, שישה חודשים, חמישה חודשים, יהי אשר יהי פרק הזמן מאחרי 48 שעות, זה פחות אפקטיבי. אבל ברגע שצהל נחוש לעשות זה, ומאותת לכולם, בתאום הרשות הפלסטינית, כי התאום עם הרשות הפלסטינאית דווקא בעידן הקורונה מצוין, שלא יפחיד אותך איומיהם של אבו מאזן ואנשיו, אין לנו שיתוף פעולה כביכול, ישראל הבוגדת, ישראל זאת שחוסכת מאיתנו את כל הפעולות, זה לא נכון. כי בפועל ישנה התקדמות במסעים ומתנים, ישנה התקדמות במסע ומתן המרכזי של הרשות הפלסטינאית למול ישראל, נכנסים כוחות צעד למבצעים ולמעצרים, עם ערכות קורונה משובחות וממוגנות, וגם הלילה הזה, אני אומר שוב, לעשות את זה באמצע הרמדאן, אנחנו לא מסוגלים להבין את זה. זה בדיוק כמו שיבוא איזשהו חייל ויעשה פעולה אצלנו בליל הסדר, דווקא כדי לפקח שאנחנו לא שילמנו איזשהו כנס.
ממש דימל בעיניי את זה היום, באוזני היום איזה אחד מפקדי צהל. כלומר, בעצם גם איזשהו עיתות של צהל, העתירות האלה והניסיון למנוע את הריסת הבית, דווקא בסוף יפגע בכם. אנחנו נעשה את זה בכל מחיר ובכל זמן. נכון, ולמרות כל הסיפור של הרמדאן, הרמדאן הוא בשבילהם קודש. להיות בכפר קובר, שהוא כפר מאוד דתי, באמצע חודש הרמדאן, בליבו של הלילה, שבהם הם סועדים, נכון שהם לא יכולים ללכת לחנויות, כי סגרו להם את זה גם עם סגרים. אבל זה הזמן של הסעודות, זה הזמן של האוכל, זה הזמן של לפנות בוקר, שצריך לחשוב, לחזור ולעצום, ולפעול בתוך הכפר הזה, עם כל המשמעויות, בהחלט הישג גדול של צה"ל. תודה קובי, אנחנו מיד חוזרים אליך, נשמע עוד עדכונים. אני רוצה לפנות לרב איתן שנרב, אביה של רינה שנרב, השם ייקום דמה. שלום. שלום, שלום, בבקשה. איך, תספר לי על ההרגשה ביום כזה שאתה רואה את התמונות מהכפר קובר. זה באמת הרגשה, קודם כל הרגשה טובה, שעושים דין ברשעים. אנחנו באמת שמחים, כן, אנחנו שמחים שמתחיל דין, אבל ברור שצריך הרבה הרבה יותר מזה. מה הכוונה? הכוונה היא ש... קודם כל אנחנו תמיד מברכים על כל דבר שזז ומרתיע ונגד המחבלים הימים, מיוחד המחבל הזה באמת שהרסו אתמול את הבית שלו, אז הוא היה תצפיתן, הוא תצפת, הוא ראה את רינה, הוא החליט על רינה המתוקה שלנו, נערה כל כך בעלת חן וחסד, עליה להפעיל את המטען. אמא שלו הצורה גם הייתה הצורה כמה חודשים על עזרה לבן שלה וגם האחים שלו וגם אבא שלו. ואנחנו חושבים שצריך הרבה יותר חזק מול המשפחות האלה, מול כל התשתית הזאת שם לפעול, וזה גם קצת מאוחר מדי קצת, באמת זה עבר כבר 9 חודשים מהרצח. אבל אני לא יכול להגיד שאני לא שמחים, כי אנחנו כן שמחים שיש גם דבר כזה. הרב שנרב, תספר לנו קצת על רינה ועל ההתמודדות שלכם היום. רינה ילדה מתוקה, מדבש, באמת חיוך גדול, אוהבת לעזור לכולם בצורה מדהימה, בעלת גם חסד אבל גם ערכים, זאת אומרת חשבה כל הזמן מה הנקודה שלה בחיים, איך כדאי לעזור לאחרים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנה. ואנחנו ב8 חודשים האחרונים מנסים למלא את החלל הזה באמת בתוכן כמו שהיא רצתה. קודם כל בתוכן של חיים, ובאמת ברוך השם נולדה לנו בת לפני שבועיים, באמת מתוקה ממש, שקראנו לה תפארת, וזה בהחלט עוזר לשמחה בבית, עוזר לה... אבל לא רק זה, אני חושב שגם למלות את החיים בתוכן של עשייה, הקמנו עמותה שנקראת כל רינה, שפועלת דרך אגב גם בנושא הזה של מעיינות בידה ושומרון, וגם בעשיית חסד בכל הארץ לנזקקים. זה אנחנו מרגישים שזה הצוואה של רינה ממש. הרב איתן שנרב, חיבוקים למשפחה וישר כוח על הפעילות שלכם, וכמובן מזל טוב על הולדת הבת, תפארת ביום העצמאות, נכון? בסמוך ליום העצמאות. נכון, נכון. נקודה חשובה באמת, נראה לי שהיום אולי הצד הזה שצהל עשה, כאילו, ששמעתי טיפה את הכתב שלכם, אז אני חושב גם זו נקודה חשובה לזכור גם לא לשחרר מחבלים, כי... צריך להבין שכל מחבל עומד מסביבו תשתית עצומה, עצומה של טרור, שזה המשפחה שלו, מכל הרוצחים שזה עצרו 50, יש 5 שנשמעים ברצח של רינה, אבל יש 50 שנעצרו, אף אחד מהמשפחה או אף אחד מהכפרים שלהם לא אמר שהוא נגד הפיגוע או משהו כזה, ולכן אסור לדעתי לשחרר מחבלים בשום מצב. אפשר להיכנס למלחמה כדי להציל שבויים או משהו כזה, אבל אני חושב שלא, שאסור לשחרר מחבלים. תודה רב איתן שנרב, תודה רבה. בבקשה, בשורות טובות, שיהיה ל"ג בעומר שמח, בעזרת השם. קובי שפינקלר, בוא נתייחס באמת, אבל גם לעניין של שיתוף פעולה. אנשים שכפי שהוא אומר,
לא מגבים את המחבל, או ידעו וככה, אתה יודע, והאם באמת אנחנו קצת מוותרים במקומות האלה? לדעתי לא. א', אני לא יכול להתווכח עם אב שקול, זה הכי כואב שיש, וגם לעבור מהלג לשמחה, לעצב, אין ספק. לגופו של עניין, דומני, כפי שאני מכיר את המערכת בעשרות השנים האחרונות, צהל לא מוותר. המערכות לא מוותרות, וכל אימת שנדרשת לכך פעילות, לא משנה אם מסכנת חיים או לא, גם של החיילים, גם של הלוחמים, גם נתתי את הדוגמאות של הלילה הזה, הם ידעו מראש, אומר לי מפקד הפעולה, הבוקר הזה, 5 לפנות בוקר, כשפגשתי אותו לפני הצהריים, הם ידעו מראש, הם הולכים למטר אבנים, לבקבוקי תבערה, יכול להיות גם לנשק חי, יש שם נשקים, בכמויות אדירות, וכל זה לא הרתיע אותם להיכנס לתוך הכפר. ומעצרים, לא באים בחשבון באירוע כזה? מעצרים נעשים כל הזמן, כולל בלילה. כלומר, גם אם עכשיו לא נעצר אף אחד, יכול להיות שיומיים לאחר מכן כן יעצר. נעצר ונעצרים. הרב שנרב יודע חלק מהדברים, וגם אנחנו לא מספרים את כל הדברים, וטוב שכך, אבל ישנה בהחלט עשייה כל הזמן, כולל שכל המעגלים. אבל, שוב, אנחנו במדינה דמוקרטית. יכול להיות שבכפר שלו ישנם אנשים נוספים שיודעים על כך שהוא היה מחבל, יכול להיות שהם מאירים לו בצורה כזאת ואחרת כפיים, אבל בסופו של דבר, מאחורי סורג ובריח הם הובאו, חלקם גם הומתו, כמו שראינו של המחבל שבברקן, והצלחנו במשימה. טוב, קובי, בואו נעבור לדבר על השר בנט. מסיים את תפקידו בקרוב. נכון, שמענו קודם כל מהלל על כל חלוקת התפקידים המסתמנת. כמובן ששר הביטחון החדש הבא, לפי הצפוי, בני גנץ. ושר הביטחון הנוכחי מתחיל לסכם. ואתה שומע בימים האחרונים, ובייחוד בשתי הימות האחרונות, את חברי המטה הכללי, שמאוד מאוד מדברים בשבחו. הם דיברו על כך שהם שמים לב לשלוש נקודות מרכזיות. הנקודה המרכזית זה הסיפור של האיראנים בסוריה. לא רק לפגוע בהם אחת לפי פרסומים זרים, אחת לשבועיים, שלושה, זה מה שהיה בחודשים עד לפני כניסתו לתפקיד, בחצי שנה האחרונה. פתאום ראית, לפחות על פי פרסומים זרים, שכל לילה, כל לילה שני, ישנה פעילות בסוריה. ואני יכול לספר לך שזה רק הנגלה. ישנם דברים נסתרים, לא רואים אותם, לא שומעים אותם. פעילות הרבה מאוד מעשית בסוריה, שגרמה לאיראנים לא רק להיפגע, גרמה לאיראנים לעזוב את הבסיסים שלהם, ובסיסים שהיו להם. במרחב רמת הגולן, מטרים ספורים מהגדר, הוסטו למרחק של 100, 200 ו-300 קילומטרים מזרחית, קרוב לעיראק. זאת הפעולה המרכזית הראשונה. דומני שאין חולק על כך שהפעילות שלו בעידן הקורונה, שוב, אני מתחיל לא להסתכל על כולם, אבל להסתכל על היום על המציאות הזאת. כיצד הרמטכ"ל מסתכל עליו? כיצד המטה הכללי? איך שיתוף הפעולה באמת עם הרמטכ"ל כוכבי? מצוין. זה מעריץ את זה וזה מעריץ את זה. אם אפשר להשתמש בביטויים הללו, וזה באמת כך, הם מסתכלים עין בעין, שניהם מאוד חכמים. לא תמיד כל אחד יודע להופיע ולדבר, אבל הטיפול שלו בקורונה, עם המלוניות, עם הדרישות להכניס את החיילים, יותר ויותר, הוא לא קיבל את המקל. למה? כי זה סיפור פוליטי, בינו לבין נתניהו, זה הכל. עצם העובדה אבל, שהוא כל פעם נגס, עוד ועוד, להביא את עוגדה 98, להביא את חטיבת הנחל, כאן מאחורינו, פעולות במערכות. כמה ראש הממשלה נתניהו התערב בפעולות של שר הביטחון, שר בנט? הוא נתן לו הרבה יד חופשית, בשל העובדה שהוא היה עסוק גם במשפטים שלו, וגם בהרכבות הממשלתיות לאורך כל התקופה הזאת. כלומר, גם הייתה מערכת בחירות, וגם אבל מעודכן בפעולות כאלה ואחרות. ודאי שהוא מעודכן, ודאי שהוא חותם. החותם המרכזי והרשמי והאחרון הוא נתניהו. אבל בפעולות קטנות, ברגע שאתה מגיש הצעה, אי אפשר לעבור על 1,000 הצעות. אתה מניח שהתפיסת העולם למגר את האיראנים, כל עוד זה לא מסכן, זה בסדר. אותו דבר גם בגבי עזה. בנט היה זה ראשון שאמר, אני לא מעביר מנשמים לעזה, כלומר, את אותם ערכות ההנשמה, אם הם לא נותנים לנו איזשהו בסיס למסע ומתן להחזרת השבועים. וראי זה פלא, יערה. בפתע אחת, פתאום מסע ומתן, פתאום מדברים על מסע ומתן. מה קרה? מישהו מאחורי הקלעים עובד. במקרה הזה, גם שר הביטחון יש לו הרבה חלק. יושב ראש הכנסת גנץ, כנראה בעוד 3 ימים שר נכון. הביטחון גנץ, איך אתה רואה? ממשיך באותו קו או לוקח קצת זוויות אחרות? תשמעי, השאלה שלך מצוינת, כי גנץ מסתכל שנה וחצי קדימה. אתמול שאלתי את השאלה הזאת גם מאנשים שנמצאים במטכ"ל, גם אלה שמבינים עכשיו בתקציב תנופה, בתר"ש, התוכנית הרב-שנתית של צה"ל. הם מדברים על דבר אחד מאוד מרכזי. גנץ לא מסתכל רק עכשיו על תקציב הביטחון, הוא חייב להסתכל שנה וחצי קדימה. כי אם הוא יסיט עכשיו את כל ה-60 מיליארד שקל לתקציב הביטחון,
אזי, מה הוא יעשה בעוד שנה וחצי כשהוא יידרש לעוד משבר? קורונה מספר 3-4, האוצר, חינוך, הרבה מאוד דברים אחרים, כל התשתית שלנו. כלומר, גנץ יצטרך להסתכל אחרת, הוא מבין את הצבא, הוא מכיר את הצבא, שניהם יחד עם הקומטה האדומה, עשו לא מעט לילות יחדיו אפילו, שניהם היו אלופי פיקוד צפון, מכירים את השטח, אבל לשבחו או לרעתו של גנץ, נאמר שהוא מסתכל גם אחרת. כמה זה בריא לצבא הגנה לישראל תחלופה כזאת של שר ביטחון? לצבא זה לא קורה בשנה, כי את הפעילות המרכזית כן, של הצבא... כן, מבחינת תקציבים, ראייה מערכתית... נכון, אבל מי שעושה, מי שעושה את כל הדברים האלה זה הצבא, הרמטכ"ל. ובמקרה הזה יש לנו רמטכ"ל באמת מצוין, חכם מאוד, נבון מאוד, פיקח מאוד, שהכין את הצבא, והכין את עצמו, עוד ביותו סגן רמטכ"ל, לכל התוכנית הרב שנתית. כלומר, אם יש עכשיו תוכנית, תנופה, שהיא לחמש שנים, החלה ב-2020, שזה עכשיו, ותסתיים ב-2025, זאת הסתכלות רחבת היקף. אז גם אם יבוא עכשיו רמטכ"ל חדש, הוא לא משנה את כל אבני היסוד. הוא יכול להגיד דבר אחד מול דבר שני. אבל בסופו של דבר, הוא יכול להסיט 2 מיליארד לכאן ולכאן. כאילו כסף קטן, אבל באמת זה כסף קטן בממדים הגדולים. תן לנו טעימה קטנה על פתיחת החטיבה החדשה היום. כן, שוב, ראייה מאוד חכמה של, של הרמטכ"ל כוכבי. הוא מדבר על כך שצריכה להיות תוכנית של פעולה. תוכנית של חשיבה איך נלחמים. זה לא רק עדכון הוראות הפתיחה באש. זה לא רק תוכנית הפעולה איך מסתערים. לכן הוא עושה את זה בבית בן גוריון, הבית שבו הייתה הממשלה בתוך הקריה. הוא לוקח את כל הקצינים שלו, שם שם אלוף ערן ניב, ויחד הם בונים תוכנית איך ללמד את כולם את כל השילוביות. איך בונים מערך שלם כזה, שמסוגל להרבל את כל הדברים יחדיו. כי היום הצבא הוא לא רק צבא של לוחם שהולך עם הנשק. יש לו מלמעלה מזלת, יש לו עליו מלט, מטוס ללא טייס, יש לו בצדדים את כל המערך המודיעיני המשובח, יש לו את חיל האיסוף הקרבי. הם היו צריכים להביא את כולם יחד. הם עשו את זה אגב בקורונה. בבני ברק, למפות עיר של 200,000 תושבים, לדעת היכן נמצא מבודד, היכן נמצא חולה, להוציא אותו או לא להוציא אותו, לסגור את הרחוב, לסגור את הבית הזה, להביא אוכל לבית הזה, זה רק מידע שצהל מסוגל להביא. אז נגיד חטיבת שיטות לחימה וחדשנות, ככה נכון, הם... נכון, זה השיטה של, של כוכבי. אדם חכם מאוד, חדשן מאוד, יפה. עם הרבה מאוד אופק להתיב. קובי פינקלר, פרשן לענייני צבא וביטחון, תודה רבה. תודה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. יש עוד עדכונים פוליטיים, תחזרו אלינו מיד לאחר מכן. שבנו עדכונים פוליטיים חמים, הלל, תן לנו. כן, אז מה שמסתמן עד לפני פחות משעה הופך כרגע לרשמי. בועז גולן, עיתונאי חדשות 0404, בעצם מפרסם כעת לראשונה שארדן נענה להצעתו של ראש הממשלה ויכהן כשגריר ישראל בארצות הברית, ויתכן שגם במקביל יהיה שגריר ישראל באום, במידה והדבר הזה יקרה. זה בעצם שולח את אופיר אקוניס להיות שגריר ישראל בלונדון, ובאמת ככה ראש הממשלה כבר על פי מקורבים הודע לשר ארדן, ואמר שהוא מצפה להמשך שיתוף הפעולה ביניהם. ובאמת הפרסום הזה כאן אצלנו כבר מצליח לייצר איזשהם אדוות מעל המים הפוליטיים, חלק מכחישים, חלק ממנפים לקראת השיחות. השר ארדן לא מתייחס, אני מניחה, בשעה הזאת. באופן רשמי כרגע לא, אבל כמו שאמרנו, צפוי באמת להיות פגישה מחר בין ראש הממשלה לשר ארדן. זהו, השר גלעד ארדן, עכשיו מה שאנחנו מקבלים בהמשך הדברים, הוא אומר, אני גאה ונרגש על הזכות להיאבק על צדקתנו בזירה הבינלאומית ולהגן על ישראל מול האתגרים הצפויים בשנים הבאות. פרסום נוסף של בועז גולן ממש עכשיו בחדשות 0404. שבאמת אז כפי המסתמן, גלעד ארדן לא יהיה שר בקדנציה הקרובה. לא יהיה שר. שר שהיה משמעותי, עשה דברים... ככה, היו המון השגות לגבי חלק תמכו, חלק פחות תמכו לגבי הקריירה שלו במשרד לביטחון פנים. אז אנחנו מבינים עכשיו, זה קשור ליחסים עם ראש הממשלה נתניהו? זה כן. שדרוג? זה לא שדרוג? אז זהו. אם אנחנו באמת נשפוט את כל הממשלה הבאה המסתמנת, שבעצם היא אמורה להיות איזושהי ממשלת חילופים, בא בני גנץ, עלול להיות, סליחה, אמור להיות ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל בספטמבר 21, אז באמת במועד הזה גלעד ארדן אמור לחזור ובאמת לכהן כשר החוץ של מדינת ישראל, אז זה בהחלט איזשהו שדרוג. אם הוא יקבל תפקיד מורחב של להיות שגריר גם באום וגם בארצות הברית,
מדובר לדעתי על משהו שהוא משמעותי מאוד, שונה מלהיות שר בממשלה. זה בטוח אומר שראש הממשלה נתניהו סומך על ארדן, זה בטוח אומר שהוא לא היה שולח לשם מישהו שהוא לא באמת בטוח וסבור בו. אז באמת, אם את שואלת אותי אם זה שדרוג או לא שדרוג, אם הממשלה באמת תכהן את כל הארבע שנים שלה, ללא ספק גלעד ארדן יקבל את התפקיד אולי הבכיר ביותר מלבד. שנה וחצי בפוליטיקה הוא לא מומלואו. כן, שנה וחצי עולם ומלואו, אבל חשוב לסייג את הערכה שלנו מאז ומעולם יושב פה באולפנים האלה, שאותו חילוף מסתמן ככל הנראה לעניות דעתי לא יהיה בסופו של דבר, וכנראה שבחירות לא נקרא להם מועד הלד. אני רוצה לשאול אותך לגבי האמירות שאני שומעת בימים האחרונים על כך שנתניהו חושש התנגדות בתוך הליכוד ובתוך הקואליציה שלו. יש ממש בדיווחים הללו, כי נשמע לי קצת, אתה יודע, אם יש שלושה חברי כנסת בכירים לא מרוצים או ארבעה, אני לא בטוחה שבאמת זה ייצור את האופוזיציה שבתוך הליכוד. תראי, החשש הגדול היה ועודנו, זה שבסופו של יום אנשים שכיהנו כשרים בממשלה הנוכחית במפלגת הליכוד, יחזרו להיות חברי כנסת מן המניין. השם ישמור באמת, שום הוא שמיים, אבל זה באמת היה חשש. כרגע שבאמת כמות השרים גדלה משמעותית בצירוף העובדה שככל הנראה, נכון לערב מפלגת ימינה לא תיכנס לקואליציה, אז צרות מבית אני לא צופה כרגע לנתניהו. אולי יש אנשים שהתיק שלהם יהיה פחות נוצץ וזוהר. או אנשים כמו מירי רגב שאמרה, אני השרה לביטחון הפנים נקודה, היום היא אפילו הוציאה את זה בכלי תקשורת אחר, אז כנראה היא תיאלץ להיות שרת התחבורה, שזה תפקיד עם תקציב עתק יש לציין. אז אני לא צופה כרגע צרות מבית. מה שכן, השר אריה דרעי ממש אומר לפני זמן קצר, שבמידה, וכדי להכניס את ימינה לממשלה, הם יקבלו תפקיד שר נוסף, זאת אומרת שלושה תפקידי שר ועוד רשות ועדה, ארבעה מתוך שישה, הוא יסרב בעצם לסיכום שלו עם ראש הממשלה, יחזור במסיכום ראש הממשלה, ששס תקבל אך ורק שלושה תפקידים, כי מה לעשות, הם קיבלו הרבה יותר מנדטים. השר דרעי שלקח אחריות על הבלוק הזה ועל הגוש הזה, מנסה עדיין לשמור עליו, ואנחנו רואים את זה, וגם אני חושבת ככה בנט התייחס לדברים הללו היום, ככה הזכיר את השם שלו. נמשיך להתעדכן באמת אם ימינה תיכנס לקואליציה. תשמע את הסיפור הבא, מעניין מאוד. ראש עיריית רמת גן, כרמל שאמה הכהן, פרסם פוסט על תקיפת עוברת אורח חרדית בעירו. אנחנו רוצים לדבר עם ישראל כהן, פרשן לענייני חרדים. שלום. שלום, שלום, ערב טוב. בוא תספר לנו באמת על האירוע הזה, דווקא בהקשר של כרמל שאמה הכהן, שמענו התבטאויות די חריגות שלו בשנה החולפת, ופתאום הוא מוציא את הפוסט יש לומר פייסני הזה. כן, צריך לומר, כרמל שאמה הכהן כנראה הבין שהוא טעה בגישה שלו כלפי הציבור החרדי, כלפי בכלל עוינות שהצטיירה כלפי הדת. במהלך התקופה האחרונה, בכלל, ממאבקי השבת ועד אחר כך היחס לשכנים החרדים מבני ברק, ובפרט, בפרט בתקופה של הקורונה, כשהוא דיבר על הסגר שצריך להטיל על העיר, ולא רק זה, אלא פקחיו או אנשים מטעם עיריית רמת גן שמו גדרות, ובאמת ניסו ליצור איזושהי דלגיטימציה לתושבי בני ברק. הפעם אנחנו רואים באמת עובר אורח שירק לכיוון של בחורה חרדית, ובאמת כרמל שמה לפחות מתקן את הדברים. מה זה אומר? מה זה אומר לגבי ההמשך? האם באמת כרמל שמה משנה את יחסו לציבור החרדי? האם מדובר באירוע טקטי ונקודתי? לא יודע להגיד לך, רק העתיד יוכיח. מה שבטוח זה שלפחות יש פה פעם אחת מעשרות פעמים עם יורשלי סוף סוף יחס, נקרא לזה הוגן, לציבור אנחנו החרדי. אנחנו רואים את התמונות מתוך הפייסבוק של כרמל שאמה הכהן, את אותו סרטון שהוא מפרסם. אני גם רוצה להזכיר, המילים איום אסטרטגי נאמרו בהקשר של החברה החרדית והעיר בני ברק, רק לפני מספר חודשים, על ידי כרמל שאמה הכהן. ודווקא בעניין הזה, אתה יודע, יש שיגידו, הנה, אם אנחנו כל הזמן נדבר וננסה לייצר את השסע הזה בין הקהילות, אז בסופו של דבר אנחנו נגיע לתמונות האלה מרמת גן. אולי קצת יש לו איזושהי תמצית של אשמה בעניין הזה.
חד משמעי, חד משמעי, לא הייתי אומר, בואי קצת יהיה מוגזם אשמה ישירה, אבל אין ספק שהשנאה כלפי החרדים שהוא הקרין, ושוב, אני גם במהלך התקופה הזאת התעמתתי איתו לא פעם, הוא תמיד היה מכחיש את זה ומנסה להפריד ולהגיד, לא, זה לא דברים נגד החרדים, זה רק דברים נגד הכפייה ורק לא נגד הדת, רק נגד שוב ההשתלטות, אבל אי אפשר להפריד, בסופו של דבר מילים מובילות למעשים, ואני חושב שהאירוע הזה ברמת גן, שוב, כרמל שמה בסופו של דבר איכשהו התייחס לזה באופן הוגן, אבל מלכתחילה אין ספק שהמילים הללו שמגיעים מלמעלה, בסופו של דבר גם משפיעות על האזרח הרגיל, על האזרח הפשוט בכלל, הציבור החרדי ותושבי בני ברק בפרט, חשים, בוא נגיד את זה כך, קצת עוינות כלפיהם על רקע הקורונה, שוב, גם פה נזכיר את המילים שאמר באמת כרמל שמה, את היחס שלו כלפי תושבי העיר השכנה. אני חושב שמוטב היה שבאמת כרמל שמה, מה שנקרא, ידפוק על החזה ויבקש סליחה, וממש יודה בכך שהדברים הללו לפעמים מחלחלים למטה להסתה בשטח. ישראל כהן, הדברים ברורים, תודה תודה, ערב טוב ולג שמח. חג שמח. אנחנו יוצאים לפרסומות, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. שלום וערב טוב לרב יובל שרלו, ארגון רבני צהר. שלום, שלום. לג שמח. שלום לך. אני בסדר, אני בדיור מוגן. כן. כן. אנחנו רוצים לשמוע ממך על הכינוס המקוון שאתם עושים, על חזון השמיטה מתוך משבר הקורונה. בסוף שנה הבאה תתחיל שנת שמיטה. וכמובן שהמקומה של שנת השמיטה ושל השמיטה בתוך העולם הישראלי שלנו, וכמובן העולם התורני והרוחני שלנו, הוא די מעורער בשל העובדה שאנחנו לא חברה חקלאית. בסדר, אז יהיו עוד פעם מריבות על יותר מחירה או לא יותר מחירה, ויהיה פירות שצריך לשמור עליהן קדושת שבית או לא, אבל בסופו של דבר זה ייגע בשוליים. ואנחנו מנסים לבחון, כל שמיטה ושמיטה, זה כבר לא פעם ראשונה, ברשות תנועה שנקראת טבע עברי, כיצד להנכיח את השמיטה, ואת היסודות שלה בתוך החיים הישראלים שלנו כאן בארץ ישראל. אז מה בעצם הכינוס המקוון הזה, מה יהיה בו? הכינוס המקוון קודם כל יציף, למרות שלא מקובל בישראל להתכונן שנה ורבע מראש, אבל קודם כל יציף את האתגר. הייתה צריכה להיות הרצאת פתיחה שלי מחר בבוקר, לשמחתי נולדו לנו תאומים ומחר יש ברית, אז לא אוכל להיות בהרצאת פתיחה. מזל טוב, מזל טוב. תודה. תודה, כמובן, נכדים, אבל תהיה הרצאת פתיחה במקומי של הרב דוב ברקוביץ' על הנחכת, על קודם כל מה זה שמיטה לי גם, לעשות איזושהי סתם משותפת, לראות את הפרשה בשמות, בפרשת השבוע, פרשת בהר ובדברים, בשמיטת כספים, קודם כל לקבל מושגים, להבין מה משמעותה של שמיטה בחברה חקלאית, ואז בהרבה מאוד מקומות להציף את הדיון, מה תהיה משמעותה של השמיטה בחברה לא חקלאית, ומה אנחנו יכולים לעשות אותה. לדוגמה, שמיטת כספים ביחס להלוואות בבנקים, גופים שיכולים לעזור ולשקם משפחות, שמיטת קרקעות במובן של התחדשות הקשר אל הטבע, התחדשות הקשר אל תחושת הארץ, ועניינים רבים אחרים ששואלים כיצד ליישם את יסודות השמיטה בחברה לא חקלאית. הרב יובל שרלו, ארגון רבני צוהר, תודה רבה וערב טוב. תודה, ולילה טוב. כן, משבר הקורונה היה משבר עולמי, ומסתבר שמדינת ישראל הייתה שחקנית מרכזית, שחקנית חיובית, שהצליחה לסייע ולהסתייע לא מעט במדינות העולם. כתבנו, הלל ביטון רוזן, יצא למשרד החוץ ושמע על כך מבחירי המשרד. משבר הקורונה הגלובלי הביא איתו הרבה דברים שליליים לעולם. מסתבר שבמדינת ישראל יש מי שידע להפיק תועלת מכך ליחסי החוץ. מבחינתנו כבר באירוע הסיני אנחנו נכנסנו לנועל חירום.
כדי לתת המענה הנכון, גם לנציגויות שלנו שם, גם לתת מענה נכון לישראלים שנמצאים שם, ואנחנו קיימנו חיתוכי מצב. מאוד מהר הבנו שמדובר באירוע שלא הולך להיות מתוחם רק לסין או רק לאסיה, אלא משהו שבאמת הולך לעבור גם בצורה יותר גלובלית. כולנו שמענו על החילוצים הגדולים ששלחנו מטוסים. היה לנו לעונג להשיב אתכם הביתה. אבל יש את החילוצים הקטנים, שלפעמים זה יכול להיות אדם, זה יכול להיות 10 אנשים. בבוליביה, מדינה שחידשנו את היחסים רק לפני מספר חודשים, שבה אתה מגייס נדבן יהודי מארגנטינה, שיש לו מטוס פרטי, שיקח את הישראלים האלה בבוליביה, ממספר מקומות, ירכז אותם בין הרי האנדים, טיסה לא פשוטה, ואז במטוס צבאי בוליביאני, שיטיס אותם לברזיל, ומשם בצעה רגילה למדינת ישראל. שעה 1:15, אנחנו סיימנו 6 שעות של צ'קין בשיגור של 65 ישראלים בטיסת אל על 042 מבוגוטה לתל אביב. שמענו משגרירנו על המצב הלא פשוט במדינות בהן הם נמצאים. החשש הגדול, שזה החשש כנראה של כל האנושות, הוא מהמכה השנייה. וכאן הניסיון של איטליה משחק תפקיד והעולם לומד ממנו. גם ישראל. הקהילה היהודית פה בריטניה, שיש נכון שאנחנו מדברים 370 מתים, התמותה של הקהילה היהודית הקטנה של בריטניה גדולה מישראל, מישראל כולה. ישראל נתפסת כמקור לידע תמיד, אני חייבת להגיד, ידע טכנולוגי, ידע רפואי. ישראל הוכיחה שהיא מצליחה בצורה מיטבית להתמודד עם המגפה, והמון מדינות רוצות ללמוד מאיתנו. ראש הממשלה נתניהו שוחח עם קנצלר אוסטריה בתחילת המשבר, בתחילת מרץ, והקנצלר פרסם קבל עם ועדה שהאזהרה שהשמיע ראש הממשלה נתניהו, שצריך לקחת את הסכנה הזאת ברצינות, שהמצב הוא חמור ושאירופה צריכה לפעול, נפלה על אוזן קשבת, ואוסטריה הייתה מהמדינות הראשונות פה ביבשת להגיב בצורה זריזה ונחרצת. חתמנו על מזכר הבנות בין המכון הביולוגי בנס ציונה לבין בית חולים אוניברסיטאי בפירנצה. במסגרת ה-MOU הזה נקבל מהם דם של חולים קשים שנרפאו, נשתף פעולה. משרד החוץ פעל רבות בסוגיית הקורונה, אך יתרה מכך, גם עבודתו השוטפת מצליחה לקצור פירות לא אחת. מדינת ישראל מסייעת, לא רק לא מעט, מסייעת הרבה מאוד למדינות העולם, בעיקר למדינות העולם השלישי, כבר 62 שנה. הרבה ישראלים לא יודעים את זה, וחשוב שידעו את זה, ובהקשר הזה אני רוצה להודות לערוץ 20, שנותן לנו את האפשרות להביא את הבשורה הזאת לעם ישראל. עד היום ישראל סייעה ממש ל-140 מדינות. וכמדיניות אנחנו מסייעים לכל מדינה שמעוניינת לקבל סיוע ממדינת ישראל, גם אם אין לה יחסים דיפלומטיים. וכשאני מגיע למדינות האלה אני מתקבל כמו מלך, ולא לא בגלל שאני מביא את הסיוע, פשוט יש אהדה ואהבה אדירה בקרב האזורים האלה בעולם למדינת ישראל. אנשי הקשר שלנו פה, גם מהממשל, גם מהמגזר המסחרי פרטי, נושאים את עיניהם אלינו, שואלים מה ישראל עושה, רוצים להבין מה ישראל מפתחת, מה הפרקטיקות שישראל נוקטת כדי להבין ולנסות ללמוד מאיתנו. בוודאי שבטכנולוגיה אנחנו נחשבים כמובילים, אבל האם במדינות אחרות לא ימצאו מודלים ישראלים שאנחנו יכולים להתגאות בהם? איחוד הצלה, כל מיני מודלים חברתיים שהתפתחו בישראל לצרכים ישראלים, אבל שהם רלוונטיים לאחרים. מדיניות משרד החוץ בכל הנוגע לסיוע למדינות איתן אין לישראל יחסים דיפלומטיים נותרה שנויה במחלוקת, אשר לתפיסתם, על מדינת ישראל יש לסייע לכל מי שחפץ בכך. אני חושבת שכשמדובר על מגפה שממיתה כל כך הרבה אנשים, ישראל במידה, ואני מקווה שזה יקרה מוקדם ככל האפשר, בהחלט אין לי ספק, לא רק אני מקווה, אין לי ספק שמדינת ישראל תדע לשווק את זה לכל מי שצריך. זה צריך להיות מקור וקר למקום שבו אנחנו יודעים לשתף פעולה, גם עם מדינות שאין לנו יחסים ברגיל. אנחנו האנשים שהתפקיד שלהם הוא לפתוח את העיניים ואת האוזניים של אנשים ברחבי העולם,
וכשהם יחשבו, כשמישהו יחשוב, יש לי בעיית מים, איך אני פותר אותה? הוא יחשוב על המומחים שלו ויגיד, צריך להסתכל על ישראל. לצד הדברים הטובים והפעילות החשובה והחיובית, דוח מבקר המדינה פורסם. דוח המבקר הצביע גם על ליקויים עליהם לבחירי משרד החוץ, היה בהחלט מה להשיב. דוח מבקר המדינה בא ומצביע באמת על הידע שמשרד החוץ צבר לאורך כל השנים בתחום קידום מדיניות החוץ, מצביע על זה בצורה ברורה, הוא מצביע על הפריסה הגיאוגרפית שלנו ועל כך שאין תחליף. אז אני חושבת שבאמת הדוח הצליח להראות את זה מצד אחד, ומצד שני הוא הצליח להראות את הקיצוץ המסיבי בתקציב. הוא מאמץ את העמדה שמשרד האוצר, אגף התקציבים שלו, טעה בתהליך תקצוב משרד החוץ בשנת 2019, והביא את משרד החוץ למשבר תקציבי, והוא קורא למשרד האוצר, לאגף התקציבים, לתקן את ההתנהלות שלו ולתקן גם את התמונה התקציבית. לצד הביקורת ממבקר המדינה, יש גם גורמים מקצועיים נוספים שחושבים שיש מה לשפר בכל הנוגע ליחסי החוץ של מדינת ישראל. אני חושב שמשרד החוץ עושה עבודה טובה בסך הכל. הקשרים שלנו עם מדינות אחרות הולכים וגדלים. אבל יש לנו גם את המשרד לעניינים אסטרטגיים, משרד ראש הממשלה שמטפל בחלק מהנושאים, משרד התיירות ועוד ועוד ועוד. כי יש לך כל כך הרבה אבות, אז לפעמים זה יוצא שהפרויקט נשאר יתום. דבר אחד. דבר שני, ישראל מאמינה שהצד השני יגיד שאנחנו רוצחים, כובשים, אכזרים, ואנחנו נאמר, המצאנו את עגבניית השרי, תראו כמה נחמד פה. לפעמים כדי לנצח, צריך להציג את הצד השני באור שלילי. צריך להראות את כמות אירועי הטרור שיש פה שאנשים לא מודעים אליהם, כדי שאנשים ידעו איך מתייחסים פה לאנשים שנוסעים בדרכים ומקבלים אבנים, איך הורסים כאן בתי כנסת, העולם לא מכיר את זה. יחד עם זאת, יש גם נימה חיובית שיוצאת משגרירינו מהעולם, שחשים היטב במהלך עבודתם את הגעגועים של אזרחי ישראל לארצם, מולדתם. בשיחות שלי עם הקהילה היהודית שואלים מתי שוב יכולים אזרחים זרים לבקר בישראל. הרבה יהודים בריטים יש להם בתים בישראל, הם רוצים לחזור לבתים שלהם. יש איזו תחושה פה, גם בין הישראלים וגם בין הקהילה היהודית, שיותר בטוח בארץ. בימים בהם הבמה המרכזית בהתמודדות עם נגיף הקורונה שמורה לגורמי הרפואה השונים, אנשי הדיפלומטיה של מדינת ישראל בהחלט נמצאים מאחורי הקלעים, אך עם עבודה חשובה ומשמעותית מאוד להמשך תפקודה בהצלחה של מדינת ישראל. אני מפה יכול להגיד מהזווית הזאת שלי, אנחנו ממש אור לגויים. אפשר לשבת לנשום עמוק ולהגיד תודה לאל שבישראל טיפלנו בזה בצורה טובה מאוד. כל שגריר גרמני בשטח יודע, הוא פונה ומתאם עם השגריר הישראלי בשטח. את זה כשלהם יש מטוסי חילוץ לגרמניה. הוא פונה לשגריר הישראלי ושואל, האם לכם יש ישראלים שאתם רוצים שאנחנו נשים? והוא שם אותם על המטוס שלו. הוא מטיס אותם לגרמניה. אני חושבת שזה דבר מופלא. התלוויתי לרופאים ישראלים שהבאנו לאפריקה, לצפון קניה, לעשות ניתוחי עיניים, ניתוחי קטרקט, לאנשים מבוגרים, לא מבוגרים מאוד, אבל מבוגרים שבעצם התעברו בגלל הקטרקט. ולראות רופא ישראלי מנתח בשטח, חולה אפריקאי עיוור, ואותו חולה בסוף הניתוח פוקח את עיניו, ופתאום הוא רואה, ומה שהוא רואה מולו זה רופא ישראלי עם חיוך, עם חיבוק, זה דבר שתמיד מרגש, והוא בעצם התמצית של הסיוע הישראלי. סיוע עם חיבוק, עם חיוך, בכל חור בעולם.